די, לא נמאס לפמפם כל היום, פמפם עד שעולה. שימו לב. ועכשיו היתרונות. 1000 קילו, פיסטון כפול, פיית גירוז שמגרזת את הפיסטון הפנימי כל הזמן. בנוסף, פלטה אקצנטרית שיודעת להתכוונן למצב של הגיר או של המנוע. ברגע שהגענו לנקודה, פה אני הרמתי אותו עד הסוף, גובה 1.90 מטר. ברגע שהגענו לגיר או למה שאנחנו רוצים להחזיק את המנוע ואנחנו רוצים עבודה עדינה, אנחנו עוברים לעבוד עם הרגל. אני אוריד קצת כדי שתוכלו לראות. נניח שעכשיו אנחנו פה נמצא הגיר ואנחנו רוצים לשחק בכדי להחזיר את הגיר. אז פה יש לנו עבודה עדינה, אנחנו יכולים לעבוד בעדינות, גם אם הלחץ אוויר הוא לא מעלה במהירות. הוא מעלה לאט ככה שאפשר לעבוד גם וגם. רגל תפוסה, יד תפוסה, אתה יכול לעבוד. יש לנו פה ידית אחיזה, להזיז את הג'ק, חיזוקים לרגליים, ורגליים מאוד מסיביות. אם תשימו לב, תראו את הברזל של הרגל, גלגלים או קולון. ג'ק חדש מבית אברהם שריזלי, 1000 קילו, ג'ק גירים, פיסטון כפול, טלסקופי, יורד בגובה 90, שריזלי, מרכז עולמכם המקצועי.